שלום, בואו איתי עכשיו למסע ממש בזמן לפני למעלה מ-500 מיליון שנה עם החולייתנים הראשונים. שמה מה שהיה לנו זה דגים שהיה להם שריון, דגים שבעצם הופיעו לראשונה בלי לסתות, הופיעו לראשונה בלי סנפירים זוגיים, ומה שיש לנו זה שהם נעלמו. יש לנו רק מאובנים, אבל נשארו שתי קבוצות של דגים, צאצאים שלהם, שאנחנו לא יודעים בדיוק איך הם מחוברים ביניהם, אבל נשארו לנו שתי קבוצות של כאלה שחיים עד היום. איך הם נשארו? מהו ההסבר שלנו שאלה עם השריון נעלמו ואלה נשארו? ההסבר הוא פשוט שהם תפסו נישה אקולוגית מאוד מאוד מיוחדת, ולכן הם הצליחו לשרוד. ואלה הם עגולי הפה. מחלקת עגולי הפה, בגלל מספר סיבות. אחת, הפה שלהם עגול, ואין להם לסתות. יש להם שיניים, אבל השיניים האלה הם קרניות. כמו, הם בנויות כמו הציפורניים שלנו, כמו השיער שלנו. יש להם לפחות 7 קשתות זימים. פה אנחנו רואים 7, זה יכול להגיע עד ל-16. יש להם צורה של גליל, גליל ארוך, דמוי צלופח, אבל הצלופח הוא דג גרם. הנה, יש לי פה צלופח, דג גרם, כדי לראות לכם את ההבדל, יש לו סנפירים זוגיים. ופה מה שיש לנו, אין סנפירים זוגיים. אין לנו פה חגורות כתף ולא חגורת רגן. זאת אומרת, אין פה שרידים אפילו. ויש לנו, ומה שיש לנו, זה שאלה הם החולייתנים היחידים שיש להם נחיר יחיד. לנו יש זוג נחיריים. מה יש לנו? כרגע יש לנו שתי סדרות. הצמדאים והמקסינאים. אלה, זה מה שנותר מ... הקבוצה הענקית הזאת שהייתה פעם. ואלה עכשיו אנחנו נסביר את ההבדלים ביניהם על מנת שנכיר חלק מהביולוגיה שלהם. הצמד הוא טפיל, טפיל חיצוני על דגים אחרים. עם, בעזרת השיניים הוא פשוט נתפס, הוא נצמד והוא מגרד עם השיניים את האור והוא פשוט ניזון מהנטפל. לעומת זאת המקסינה, לא, המקסינה אוכלת תולעים, והיא גם אוכלת שרידים של בעלי חיים אחרים שנופלים בקרקעית הים. הצמד הבוגר חי בים, גם המקסינה, אבל המקסינה חיה ממש ב-400 מטר עומק בקרקעית הים, והיא לא נודדת, הצמד נודד. הצמד למעשה נולד במים מתוקים, הוא בהגיעו לבגרות בערך ב-5 שנים הוא מגיע לים, הוא חי בים, וברגע שהוא הגיע לבגרות מינית הוא חוזר בחזרה למים המתוקים שבו הוא נולד. סיפור מאוד מאוד דומה לסיפור של הסלמון, רק שהסלמון הוא פשוט, הוא נחמד, והצמד הוא טפיל, אז לא מפרסמים אותו כל כך. כשאנחנו מסתכלים על צמד, אנחנו רואים שיש לו 7 פתחי זימים. במקסינה יש אפילו יותר קשתות זימים, אבל יש לו רק פתח אחד. בצמד רואים עיניים קצת מנוונות. במקסינה אין אפילו עיניים, העיניים הן חבויות מתחת לגולגולת. והסיפור האחרון שלהם זה שבעצם המקסינה מתרבה בים, היא נולדת, היא בוקעת בים, ו... יש לנו כמה מינים שהם הרמפרודיטים, זאת אומרת גם זכר וגם נקבה, ומטילה אולי כמה עשרות ביצים. הצמד לעומת זאת, ברגע שהוא מגיע למים המתוקים, אז למעשה הזכר בונה קן בקרקעית המים המתוקים, הנקבה באה ומטילה עשרות אלפי ביצים, הזכר שומר יום יומיים על הביצים, ואחר כך, אחרי הרביעה, הם פשוט שני ההורים מתים. בדיוק אותו סיפור כמו הסלמון. אבל בואו נסתכל עכשיו על מה שיש בצמד מאוד מאוד מיוחד, שזה המחזור חיים שלו. בואו נראה את הזחל של הצמד. הזחל של הצמד, שיש לנו פה כמה נציגים, אני ארים אחד פה קטן, פשוט עם פינצטה על מנת שאנחנו נראה אותו, הוא בוקע במים המתוקים כפי שאמרנו, ובערך זה לוקח לו איזה 5 שנים עד שהוא מגיע לים. מתרחשים פה מספר שינויים כל כך גדול, שבעצם מה שיש לנו זה שהבעל חיים הזה, הזחל של הצמד, קיבל שם אחר ברגע שגילו אותו. הוא קיבל שם של אמוצטס, ופשוט חשבו שזה בעל חיים אחר. לא חולייתן, חשבו שהוא חסר חוליות, שייך למטרניים,
העתיקים, ובמהלך החיים של אותו הזחל הזה, ברגע שהוא מגיע לים והוא הופך לצמד, מי בעל חיים שהוא מסנן מזון פסיבי, הוא הופך לטפיל. מי בעל חיים שהוא לא חולייתן, הוא פתאום הופך לחולייתן, הוא מראה לנו בחמש שנים שהוא חי, הוא מראה לנו את האבולוציה. ואנחנו מגיעים לאותם השרידים האלה, שבסך הכל מראים לנו חלק מהתכונות של החולייתנים שהיו בעבר. בסרטון הבא אנחנו נסתכל על התקדמות נוספת בממלכת בממלכת בעלי החיים, בחולייתנים, כן, איפה שהחולייתנים התקדמו גם עם לסתות וגם עם סנפירים זוגיים.